שמתעורר עכשיו, בוקר טוב יהודה גליק, חבר הכנסת. בוקר של הרץ פנים. רגע, תכף נהיה איתך. אז הצגתי קודם לכן את יהודה גליק, עכשיו נגיד החשוב בוקר טוב. איזה כיף, בוקר טוב, בוקר אור. חבר כנסת עותר לבגץ נגד ראש הממשלה והממשלה, יש פה איזה קשר לוגי, עוד חבר קואליציה. קודם כל, חבר כנסת, יותר למען, לא נגד. אני לא נגד ראש הממשלה. למען שראש הממשלה יורד לאפשר לעלות להר הבית, נכון? מצב היום בהר הבית הוא שעולים להר הבית כל מי שרוצה. כל אדם אינדונזי או מקסיקני או יהודי או לא יהודי, חוץ מהמצורעים היחידים, חברי הכנסת. בהתחלה, לפני שנתיים, היה אולי איזשהו היגיון, היה איזה מתח מדיני, מתח ביטחוני, היה איזשהו, רצו להרגיע את הרוחות. אפשר אולי להבין את זה. אבל נגמר, נגמר, הדבר הזה הוא נגד החוק. יש חוק חסינות חברי הכנסת, חברי הכנסת מגיע להם חופש תנועה יותר מכל הדברים. הר הבית מקום שקט, עלו בשנת תשע"ז, עלו להר הבית 22 אלף יהודים, שזה כמעט פי שניים ממה שעלו שנה קודם. המקום שקט, המקום מתנהל. רגע, פיילוט. נכון, היה פיילוט, אמרו פיילוט. מה המסקנות הפיילוט? עלית בפיילוט? עליתי בפיילוט, היה יום אחד שפתחו, אמרו פיילוט. אני לפני הפיילוט הלכתי לראש הממשלה, שאלתי אותו, זה פיילוט, זה חד פעמי? לא, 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 אם זה יסתדר, מיד נפתח לה. וזה יסתדר, הפיילוט עצמו יסתדר. היה יסתדר וגם מופיע. אז יהודה גליק, בוא נלך את הצד השני. כל גורמי הביטחון, לפחות אלה שאני מדבר איתם, גם שב"כ, גם צבא, אומרים שהמצב סביב הר הבית כל הזמן נפיץ. היה משבר מגנומטרים לפני חודשיים, לא לפני שנתיים, ושעלייה של חברי כנסת, בגלל שהיא עלייה בדרך כלל פוליטית, ואנשים, מצלמות, בלגן, פייסבוק, טוויטר, זה עושה רעש גדול. אני רואה שקראת את העיתונים יפה, אבל אני לא יודע מי הם ראשי הביטחון. אני לא מכיר את כל ראשי הביטחון, חוץ מראש השב"כ, מפכ"ל המשטרה והרמטכ"ל, ששלושתם נתנו חוות דעת שאין בעיה שחברי כנסת יעלו להר הבית, ולכן ועדת האתיקה נתנה הנחיה שאין בעיה ביטחונית ואפשר, והכל מתואם עם המשטרה, וגם המשטרה אישרה שהפיילוט עבר בשלום. אז יש פה החלטה פוליטית. אבל לפני שהגשת את אותו בג"ץ למען, דיברת בוודאי עם ראש הממשלה, אמרת לו, מה הוא אמר לך? אני פניתי ללשכת ראש הממשלה בשבועיים האחרונים כמעט כל יום, גם למזכיר הצבאי, גם ליואב הורוביץ ראש הלשכה, פעם אחר פעם אחר פעם. ובסוף, אחרי שבועיים, פנה אליי העוזר של המזכ"ץ, חזר אליי, אמר לי, תשמע, החליטו שעד נובמבר לא. אז אני, עכשיו אני... נכון, אבל זה בדיוק העניין, זה בדיוק כמו שאומר, כן, אנחנו ניתן לך להיכנס לסוכה, אחרי סוכות. עכשיו, עברו 10 ימי תשובה שזה ימים שמשמעותיים לעלייה להר הבית. עכשיו יש חג סוכות, המצוות עלייה לרגל, בשבילי לא להיכנס להר הבית, זה כמו להגיד לי לא להניח תפילין, לא להיכנס לסוכה. עוד 3 שבועות הבן שלי מתחתן, יום עלייה עם כל הילדים שלי שהתחתנו, עליתי איתם ביום החתונה להר הבית. אני נמצא עכשיו בתקופה מאוד קשה, אשתי שוכבת במצב מאוד קשה בבית חולים. זה בשבילי עלייה להר הבית. זה עמידה מול הקדוש ברוך הוא ולשפוך את שיחי. אני לא מבין מה קרה, למה כל בני אדם בעולם יכולים וכל גורמי הביטחון חושבים שאין שום בעיה. אז רק בגלל שיש פה איזו סיבה פוליטית של ראש הממשלה, זה נגד החוק, נגד חוק יסוד, חופש התנועה, חופש הפולחן, חוק ירושלים, מה שתרצו. ומה אתה אומר על הטיעון הזה, מעבר לדברים שאמרת באמת מול הקדוש ברוך הוא, הטיעון הזה שגם יואב הזכיר אותו, שהימים האלה הם הרגישים של החגים? כשהיה את הפיילוט, אז כל העיתונים אמרו, הולך להיות פה תקופה קשה, יש פה חג הקורבן, ויש פה ראש השנה, ויש פה יום כיפור, ויש פה עליית ח"כים, יהיה פיצוץ בהר הבית. לא היה שום פיצוץ בהר הבית. חבר'ה, אנחנו לפעמים מנפחים דברים מעבר. ולכן אני אומר, המשטרה זה לא אני, מפקד המחוז אומר, אני יודע למה לך את זה, אבל די בקלות, מהיום יוטל סגר למשך 11 ימים על השטחים. זה אירוע מאוד מאוד חריג, בדרך כלל מטילים סגר רק לחג והוא פג במוצאי החג. למה 11 ימים עד סוף סוכות? ביום ראשון בעוד 11 ימים. כי אומרים, הימים האלה הם קצת יותר רגישים. בוא נוריד את הלהבות, בוודאי הפיגוע שבוע שעבר קטלני וכו'. אתה חבר כנסת שבכל זאת אחראי עלינו, למה לא להוריד את הלהבות? אני בעד להוריד את הלהבות, אבל אני לא אומר, למה אם אני עולה בשקט להר הבית שמשטרה... אבל אין בשקט. למה אין בשקט? כי כשחבר כנסת עולה, זה לא בשקט. זה לא נכון. שפתח דבר אבל זה לא נכון, זה לא נכון. דבר יום ביומו עולים להר הבית. סליחה, אנשים שהם, אני לא רוצה לנקוב בשמות, אבל הקיצוניים של החברה הישראלית, יהודים ושלא יהודים, יכולים לעלות חופשי להר הבית. עוד שאלה אחת לפני שאנחנו צריכים לעבור למצב. רגע, אני חייב לשאול אותך. תגיד, המנגנון, ההשמדה העצמית הזה כפוליטיקאי, עד מתי, כאילו, כל הזמן אתה הולך, ראש הממשלה, מגיש בג"ץ נגד ראש הממשלה, עד איפה תיקח את זה? אני נבחרתי, התחייבתי לפעול לפי המצפון שלי,
והרי אני לא, אם אני כל הזמן יעבוד כדי, איך אני אבחר פעם באה, מתי אני אעבוד בשביל מה שאני מאמין? אני לא יודע למה, אני לא חושב שאתה צודק, אבל באופן יותר חשוב לי להגיד משהו יותר חשוב. אנחנו עומדים בפני חג סוכות, וחג סוכות זה חג השלום העולמי. אתמול היה פיגוע קשה מאוד בארצות הברית, הכואב, כל הנושא של רצח בעולם. הר הבית, המרכז העולמי לשלום, זה המקום להיות בו בחג סוכות, ולכן אלפי נוצרים מגיעים לחג סוכות להר הבית, ואלפי יהודים יגיעו, ואני גם רוצה להצטרף אליהם, להתפלל לשלום בעולם. אני אחל לך שהחתונה בעוד 3 שבועות תעבור בשלום, ותהיה שמחה, והרבה בריאות, וחג שמח. תודה רבה, ושפע אורה וברכה לכל בית ישראל. תודה רבה, תודה על הדברים.